מה קורה חברים? לי קוראים נוער. ולי קוראים אורי. ואנחנו מסקוטר TV. הולך להיות מלא דברים שווים, הגרלות, כל מיני פרסים, תרגילים מטורפים. הולך להיות לימוד, הגרלות על קסדות, דברים, ערוץ שווה בטירוף ועוד מלא דברים. עוד מלא תוכן, תירשמו, תעזרו לנו להגיע ל10 סאבים לפחות, ונעשה כבר את ההגרלה הראשונה שלנו. יאללה ביי. ועכשיו נעשה כמה תרגילי פתיחה, נראה לכם. וביי ביי.